אני מאוד נרגשת, זה מעמד לא פשוט, אבל הוא מאוד מרגש לדעת שיש כל כך הרבה תומכים. כמו שאתם בטח שומעים, הגיעו הרבה היום, ויש מאחוריי המון המון אנשים, וזה מאוד מחזק. זה כבר הפך לשגרה. אחת לכמה שבועות נפגשות סרבניות וסרבני גיוס ומשפחתיהם לתמוך בסרבנית התורנית החדשה. היום זאת הדס טל. הדס מסרבת כי מתנגדת לכיבוש והיא רוצה לעורר סביבו שיח. היא מאמינה שסרבנות היא הדרך שלה להיאבק בכיבוש. אני חושבת שהדרך של הקב"ן, לא רציתי את המתחת התחילה, כמובן שיש לי המון כבוד לכל אלה שהולכים בדרך הזאת, כל דרך היא חשובה וטובה. הדרך שאני רציתי היא דרך שבה אני לא בלתי נראית, כרגע אני ממש לא בלתי נראית, ולכן מעכשיו כל דרך להשתחרר היא, אני לוקחת אותה בחשבון. גאווה וגם ביטחון, שאני רואה שאני לא לבד בזה, ובעצם איתי יש עוד אנשים שעושים את זה, זה לא איש אחד, זה קבוצה וזה הולך וגדל. זוועה, אני מותשת, אני מרגישה שקרו אותה ממני, אני לא ידעתי, לא תיארתי לעצמי שזה יהיה כל כך קשה התהליך הזה, התכוננו לו חודשים, אבל עכשיו זה ממש ממש קשה, ואני כאימא שלה הרגשתי שאני לא יכולה לשמור עליה, פשוט לקחו אותה ממני, זו תחושה ממש מוזרה, ממש של חוסר אונים. הפגנות התמיכה הללו הפכו עם הזמן למעין קבוצת תמיכה של סרבניות וסרבני עבר, הווה ועתיד, כמו גם הוריהן ותומכיהם. התמיכה היא מאוד חשובה. לאדם קשה מאוד להיאבק לבד. שוב, זה לא חשוב אם אתה מסכים עם הדרך, זה לא חשוב אם אתה מסכים עם המעשה. ברגע שאנחנו נאבקים על הזכות של כל אדם לחיות על פי אמונתו, על פי מצפונו, על פי תפיסת עולמו, אז למסרבות יש את החשיבות של התמיכה ההדדית, והבנות המדהימות, תאיר ותמר ותמר ועתליה והדס ונועה, לקבוצת תמיכה. הן רק נותנות לנו את האור לעולם טוב יותר. המון המון אבל תמיכה, המון. אנחנו מקבלים גם מחברים, בני משפחה, חברים חדשים גם שהכירה, וחברים מאוד טובים שלה שגם מתגייסים לצבא, תומכים בה ומעריצים אותה, שזה בכלל מחזק. תאיר קמינר, עתליה בן אבא, נועה גור שעכשיו יושבת בכלא ומחכה לה, תמר אלון, תמר זאבי, אלה בנות מדהימות שמלוות, וגם ההורים שלהם תומכים בנו ומחזקים אותנו. אבל שוב, אנחנו זוכרים כל מיני את המטרה של הדסי, לסיים את הכיבוש הזה, כדי שתהיה לנו חברה טובה יותר. הרי זה לא מה שכולם רוצים, לחיות במקום טוב יותר. התחושות מעורבות, הרבה תקווה, הרבה גאווה, וגם הרבה קושי, אני כבר מתגעגע אליה. אבל היא תמיד הייתה הדג ששוחה לפי המצפן שלו, ולא עם הזרם אחרי כל הדגים. והמצפן שלה הוביל אותה למעשה הזה. ההרפתקה שלה סחפה את כולנו, וכולנו עכשיו בתוך ההרפתקה הזאת. ואני חושב שהדס במעשה האמיץ שלה תורמת למדינה הרבה יותר מהרבה אחרים שלא היה להם את האומץ לעשות את זה.